חוץ מזה, אנחנו בגלל התייקרויות מאוד משמעותי, גם כמעט בכל דבר שהוא, אוסם, שטראוס, תנובה וכולי, אבל אנחנו מחרישים את ההתייקרויות הגדולות באמת, שגם הופכות לאיזשהו גלגל של הכל, שזה התייקרויות בחשמל, ובמים, ובדלק, ותבינו, בסוף, בסופו של יום, ממשלה באמת אחראית פה, ויכולה להשפיע על הרבה מאוד תשומות במשק, וזה גורר אחריו. אוקיי, לא נדבר על זה. והממשלה הזאת היא תהיה חייבת לטפל בזה, היא תהיה חייבת לטפל בזה. אבל יכול להיות זה ממש רק מילה אחת. כן, תודה. רק מילה אחת, רק מילה אחת. תגיד שתיים. שתיים. הממשלה הזאת דיברה על המון המון הישגים במשך תקופה ארוכה, והשתבחה בהישגים הללו. הממשלה היוצאת. היוצאת. אני חושב שבקו הסיום, לאן שאנחנו פונים, אנחנו מקבלים בעצם את נקודות השפל הכי גדולות בהיסטוריה הכלכלית הישראלית בנושא של עליית מחירי דיור, יוקר מחייה, ודוד, זה לא שאתה התעשרת, יש פה מלא אנשים שמשלמים את המשכנתאות, ואני אומר, לך, אנשים צעירים הראו לי את זה באוניברסיטה, נדהמתי, 1,500 שקל יותר על אותה משכנתה מאשר היה לפני שנה. ולכן אני אומר, סכים יותר מדי. אבל רגע, שנייה רגע. יש הרי מבין חברי הקואליציה המסתמנת, מי שיש לו רקורד מוצלח מאוד כשר אוצר, זה בנימין נתניהו, 2003. הרבה ישמחו להחזיר אותו לתפקיד. אבל רק בגלל, אבל אי אפשר. ולסיים בזה. וחבל, זה הרי הסיטואציה שנוצרה היא שבעצם האדם שיש לו את הרקורד הכי טוב כשר אוצר, יש משבר כלכלי. סמוטריץ' אתגר מעניין פה. ובעצם את נתניהו אי אפשר למנות כשר אוצר. סמוטריץ' יכול מאוד להפתיע, מתעסקים הרבה בסמכויות שהוא לוקח ממשרד הביטחון, על אזור C הסמכויות האזרחיות שיראו שאין לזה שום משמעות אמיתית. אני חושב שביוקר המחיה וביוקר הדיור, בגלל שהוא חושב מחוץ לקופסה, הוא אמר שהוא רוצה ליישם את דיני התורה. יכול להפציע, כן, אבל דיני התורה זה הדינים הכי הומניים בעולם, זה דינים של הגר והאלמנה והיתום וכו'. ולא יודעת איך זה יגע לעניין הדיור. אני חושב שהוא יבריק בטיפול הזה מחוץ לקופסה, בדיוק כמו שהוא עשה במשרד התחבורה. ואם אפשר עוד מילה. מה שמצחיק שכולם מתייחסים רק למה שגולדקנופ אמר. לא, אבל זה חשוב. באמת אמירה, באמת מנותקת, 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 אבל הוא לא אחראי למצב הזה. לא, זה מה שחשוב, אנחנו מדברים על הממשלה. מה שנקרא, אלקין השאיר נעליים קטנות מאוד מאחוריו. בוא נעזור רגע את הממשלה היוצאת, אלה שהולכים להיות הממשלה, צריך פה שתהיה אחריות חרדית ואחריות חרדלית ברטוריקה. אדם שהולך להיות שר השיכון אומר דבר כזה, תקשיבי, זה בסופו של דבר הדבר שמכניס דאגה להרבה מאוד אנשים. בצדק. ועוזר לאלה בצדק. שזורעים את התבלה לעלות לשמיים. הוא ניסה להתחנף לעיתון שהוא לא, מתראיין בו. החצי חצי של גפני, אלה דברים שבשעה הזאת, אני חושב שבעצם דורשים משנה זהירות, שכל מילים. 100%, שכולם ישקלו מילים, להרגיע, יש כאן ציבור שלם. ממש. גם הציבור שלא בחר את הממשלה הזו, הוא חלק יקר מתוך המדינה, צריך להתחשב בו, לכבד אותו. זה צריך להיות כזה. כן, אבל גם המנהיגים של החצי הזה, לא, בסדר, אני לא מדברת על המנהיגים. להפעיל ולהפחיד, כי הם עוזרים ליצירת פאניקה חסרת תקדים. טוב. הפצת הפחד ברגע הזה, מה היועצת המשפטית אמרה? שאם החבילה הזאת תעבור, הלכה הדמוקרטיה. זה קורה בערך בעוד שבועיים. מה יאמרו אז אנשים, שבאמת הם אנשים פטריוטים, הם אנשים שמסורים למדינה, אנשים שהם באמת דואגים, אבל ככל שהרטוריקה עולה לגבהים בלתי אפשריים, כשיגיעו לדבר המרכזי, ועדה למינוי שופטים, חוק יסוד חקיקה, פסקת התגברות, שם צריך שיתוף פעולה של האופוזיציה, צריך להעביר מהלך לדורות. אני אומר למחנה שאני בא ממנו, אתם מאבדים את היכולת שלכם גם להשפיע על המציאות וגם שאנשים יקשיבו למה שאתם.